וכתה. תגיד, אתה שאלת אותי אתמול מתישהו מה ההבדל בין השמן האקסטרה ורג'ן? לא, מישהו שאל אותך את זה? ואני הצטרפתי לשאלה. אני לא זוכר מה זה היה. זה היה צביקה, אני חושב. אוקיי. צביקה. צביקה שאל, ואני שאלתי אותך למה לעשות... Вау. Не то, все-таки это... я скажу, но здание качается. Понятно. Потому что у меня не было такого, что он качается. בטלפון עם נטוויז'ן. יש את הקטע של סטרס, אבל זה סתם כדי שחלק מהילדים עוברים וואו. מה עובד לו? זה הסביבון שאף באוויר? כן. אמרו לי לא לקנות את זה. מקס אמר לנו לא לקנות את זה. כן, כן, כי זה מאוד מפריע. תשמע, אני... אתה רוצה שאני אצלם את זה ב... זהו, עושה רוח, הנייר זז. אתה מרגיש שזה מעיף אותך? איזה מגניב. המטה גם הזמן אבל. אתה מפסיד ירון. מה שנקרא מגיה שחורה, סתם. סביבון שנות ה-2000. כן. סביבון שנות ה-2000. סביבון מוקד דיבוק. כן, זה באמת... זה הדיבוק. בקיצור, אז שמן זית שהאחוז חומציות בו הוא מתחת ל1%, אז הוא אקסטרה ורג'ן. וואלה. Слушай, сколько времени он уже? Сколько будет? Понимаешь, когда у него вообще нет прецессии, он долго. А сейчас небольшая прецессия есть, он замедляется. איך הבא עם הזיתים שלו? קיצור, אתה רוצה לשמוע את התשובות לשאלות או שאתה... כן, כן, ברור. קלאס. רגע, אז כמה זמן זה מסתובב ככה? זה תלוי. 10-15 דקות